הנפוץ של מי שלא עושה ספורט? אין לי זמן, נכון? זה גם גרסת כיסוי, אין לי חשק ואין לי כוח. אז בואו נעשה ספורט למי שאין לו זמן. שלום יסמין. שלום, שלום. אני רואה שאת מנצלת את הזמן. כמה שיותר. כל הזמן פנוי. ספורט זריז, קצר, יכול להביא אותנו לתוצאות? יכול בהחלט להביא אותנו לתוצאות. יותר ויותר מחקרים מראים לנו שגם פעילות של 10 דקות ביום, פעילות מצטברת, עוזרת לנו לחילוף קצב החומרים שלנו ולירידה במשקל. 10 דקות ביום ואני יכולה לעשות שינוי בגוף שלי? בדיוק. הרבה אנשים חושבים שאם לא יעשו פעילות גופנית, אם היא לא תהיה אינטנסיבית, אם היא לא תהיה קבועה, הם מבזבזים את הזמן. בדיוק. המחקרים מראים לנו שכל פעילות גופנית, ולו הקלה ביותר, עוזרת לנו לשרוף קלוריות, לשמור על הגוף שלנו, וזה עדיף על לא לעשות כלום, ולשבת בבית מול הטלוויזיה. מה התוכנית של הספורט התוכנית שאנחנו עושים, הזה? המהיר הזה, זה נקרא שיטה על מחזורית. בשיטה הזאת אנחנו בעצם מבצעים רצף של תרגילים שעובדים על כל חלק הגוף שלנו. תרגילי אירובי מצד אחד שאנחנו נעבוד על חלק גוף התחתון, תרגילים שזה אנאירובי, תרגילי אנאירובי כוח, שזה עובד על חלק גוף העליון. בשיטה הזאת, ברגע שאנחנו עובדים על רצף, ללא מנוחה, ללא הפסקה, במשך 10 דקות, אנחנו עובדים על דופק מאוד מאוד גבוה, מה שיגרום לנו לעבוד על שרפת קלוריות. בדיוק. כן. הכל כמובן תלוי גם בתזונה. אני מורידה נעליים. יפה מאוד. מה נתחיל? אנחנו נתחיל קודם כל בתחנה הראשונה. התחנה הראשונה זה העלאת דופק. תרגיל אחד מאוד מאוד פשוט, קפיצה על דלגית. בבקשה. רוצה להתחיל? שאני אתחיל. בכבוד. בכבוד. כל מה שאנחנו צריכים לעשות במשך דקה שלמה ללא הפסקה. כל תרגיל של העלאת דופק שלנו. באיזה קצב? תראי לי את הקצב. כל קצב שלנו. לא משנה? לא משנה בכלל. העיקר שאת עושה את זה במשך דקה שלמה. אוקיי. כל פעילות אירובית, העלאת דופק, תימשך דקה שלמה. כל פעילות כוח במשך 45 שניות. ככה אנחנו מסיימים את כל הסבב שלנו. אוקיי? אני מאוד רוצה לנסות אחר כך. תנסי בשמחה. סטרפלס פה. במשך דקה אנחנו קופצים בדלגית. רוצה לנסות? אוקיי. בבקשה. אין לי בעיה. טוב. מוכנה? בוודאי. אני מזמינה אותך. זו השיטה. זה קל. נכון, מאוד מאוד קל. במשך דקה שלמה אנחנו אוקיי. בעצם עובדים על העלאת דופק. בסיום הדקה אנחנו עוברים לתרגיל הבא שלנו, שזה בעצם תרגיל כוח. כן. בתרגיל הזה זה אנחנו כיף לקפוץ על דלגית, שכחתי. מאוד כיף. בתרגיל הזה אנחנו נשתמש גם במשקולות ידיים. כן. מה שאנחנו נעשה, אנחנו נשכב שכיבה מלאה על המדרגה, רגליים כפופות, כף רגל על הרצפה, נתפוס את משקולות הידיים, ואנחנו פשוט נלחץ את הידיים כלפי מעלה, ונוריד אותם עד לקו החזה. זה עובד על כל זה עובד על כל החלק העליון. ומה אם אין לי משקולות? סליחה? מה אם אין לי את המשקוליות? קופסת שימורים, בקבוק מים, כל דבר שיש לך שאת יכולה להרים אותו כנגד משקל, הוא יעבוד. את התרגיל הזה, כמה כאלה? 45 שניות. אנחנו לא עובדים לפי סטים. לא סופרים, מעולה. בכלל לא, רק לפי זמנים. זה ההבדל. כל אחד בקצב שלו. כל אחד בקצב שלו, כמה שיותר תרגילים שהוא יכול לעשות. כבר עשינו, זה התרגיל האחרון שאנחנו נגיע אליו בבטן. התרגיל הבא שאנחנו עושים זה תרגיל של העלאת דופק. בתרגיל הזה אנחנו משתמשים במדרגה, אפשר מדרגה בבית, כל דבר שיש לנו, אפשר גם במקום. מה שאנחנו מבצעים זה ניטור. את יכולה לעשות על זה, אני יכולה לעשות גם במקום. אוקיי. כף רגל ימין על המדרגה, כף רגל שמאל על הרצפה, ובניטור אנחנו מחליפים רגליים. אוקיי. כן. מי שיש לו בעיות ברכיים. כמה זמן? במשך דקה שלמה. מי שיש בעיות ברכיים כמובן לא מומלץ לנטר, אלא לעלות ולרדת בצורה מתונה, כדי למנוע זעזוע בכף הרגל, בברך, בגב תחתון. וזה הסדר המומלץ או שזה לא משנה עם מה אני מתחילה? אנחנו צריכים להתחיל בעלת דופק ולעבור לכוח. אז עדיף להתחיל או דלגית? מה שאפשר, מה שנוח, מה שאוהבים יותר. פעם זה, הבנתי. בדיוק. זה נחמד. מאוד נחמד, מאוד כיפי. בסיום התרגיל הכוח שעשינו עכשיו, אנחנו עוברים עוד הפעם לחלק של האירובי. כן. להעלות את הדופק. בחלק הזה אנחנו עוברים... עכשיו העליתי את הדופק. סליחה, העלינו עכשיו את הדופק, עכשיו אני מתנצלת. אנחנו עוברים לתרגיל הבא. שאת רוצה להרוג אותי. לתרגיל הבא, אנחנו עושים הרחקת כתף, עומדים בפיסוק קל ברוחב האגן. אני אקח את הנעליים שלי. מצוין, את רואה? יש פתרון. משקולות בצדי הגוף. כן. ואנחנו מעלים את הידיים למעלה, לגובה של 120 מעלות, בשביל טווח תנועה מלא, סליחה. גם 45 שניות? 45 שניות ללא הפסקה. בסיום התרגיל הזה אנחנו עוברים לתרגיל שריפת שומן הבאה שלנו. כמה כאלה אני צריכה לעשות? 45 שניות. לא, אבל כמה, את אומרת לי דופק ואז... נכון, אנחנו עושים דקה דופק ו-45 שניות. במשך 10 דקות? במשך 10 דקות. את בעצם עוברת על תחנות, על בטן. את שוכבת על המזרון? אתה לשכב? שאני אשכב? לא, אני אשכב, יאללה. פייטרית.
כף רגל על 10 הרצפה. דקות ביום, את מבטיחה לי שאני לא מזהה את הגוף שלי. כל לא תשמרי על תזונה. זה מאוד מאוד אינדיבידואלי מאדם לאדם. כן. מי שצריך לרדת הרבה במשקל, המאמץ שאת מציעה. אבל מיד אפשר לראות. אפשר בטן שאת לראות הכי הרבה ממליצה? מאוד. הבטן הכי בסיסית, רגליים על הרצפה, כפות ידיים תומכות, טבור בפנים כן. ומעלה, ואנחנו עושים עליות וירידות. טוב, זה עליות 45 וירידות. שניות? 45 שניות. סקרי. זוכרת. שורה תחתונה? שורה תחתונה, כל זמן שיש לנו לבצע את הפעילות הגופנית, זה מומלץ. בין אם זה לעלות במדרגות במקום להשתמש במעלית, לקחת את הקניות מהסופר, עם הידיים במקום ברכב. אני מעלה את הקניות ככה, את זה יודעת? מצוין, אז כבר את עובדת, כבר חסכת לך מ10 דקות שלך. למי שיש ילדים, במקום לשבת על הספסל, שילדים משחקים בפארק, פשוט לשחק עושים, איתם, נכון? לרוץ איתם, מעולה. מקרבים את הקשר בין ההורה לילד, ושורפים תודה קלוריות. יסמין. אני מרשה לך לעשות 45 שניות עם הנעליים ותחזירי לי אותם. מצוין. עוד דרך להעביר את הזמן בחופש הגדול היא להיכנס עם